אתם רואים אותם מסביבכם, ברחוב, במשרד, חלקם נראים ממש כמו אנשים רגילים. ביניהם תמצאו אנשי עסקים, רופאים, אנשי הייטק, עורכי דין, כולם אנשים מן היישוב. לכאורה אין ביניהם שום קשר, ובכל זאת יש להם משהו במשותף. הם נושאים בקרבם סוד גדול. זהו גימל, איש עסקים מצליח. גימל הוא אחד ממאות ישראלים המתמודדים מדי יום עם ההתמכרות הקשה. מסיבות ברורות, גדעון העדיף להישאר בעילום שם. הכל התחיל לפני 25 שנה. בלי כוונה הזמינו אותי פעם לשחק גולף, החבר'ה. ואמרתי להם, אני משחק טניס, אני לא משחק גולף, זה לא בשבילי. השפיעו עליי, בוא תנסה לשחק, תצא למגרש. מאז אני חולה. אני מכור חזק, זה ברור לי, זה ברור למשפחה שלי. היום החלטתי להיחשף בפני המצלמה. אני גדעון. אני מגיע לכאן כל בוקר ב-6 בבוקר. אני מסכן, אני מכור. תופעת המכורים, המכונה בעגה המקצועית גולפנאץ, מוכרת כבר ממקומות אחרים בעולם. לאחרונה נחשפו מספר מקרים של התמכרות קשה למשחק בכל רחבי הגלובוס. We must stop the terror. Now watch this drive. ככל שעובר הזמן, התופעה הולכת ומתפשטת גם כאן, אצלנו. במחלה נדבקתי מאבא שלי, פחות או יותר בגיל 10. והמחלה התפתחה אצלי בצורה די הדרגתית עד גיל 20-23, והבנתי שאני די חולה. בעצת רופאים והכל דיכיתי את זה על ידי פתיחת חברה, עבודה מאוד קשה, אבל לקראת גיל ה-50 הבנתי שזהו, זה משהו שגדול עליי ומשתלט עליי, והחלטתי למכור את החברה, לבנות מגרש פרטי בבית שלי, בגלל שקיסריה הייתה סגורה והיינו בטוחים שבחיים הם לא יפתחו. והיום אני חי עם המחלה, ואני מקווה שאני אדביק כמה שיותר אחרים במחלה הזאת. לידינו הגיעה הקלטה נדירה של שיחת טלפון עם אחד מעורכי הדין הבכירים בישראל, החשוד כמכור כבד. שלום, הגעתי לעורך דין קובי קורן. כן, זה אני. שלום לך, התקשרתי בנוגע לתיק שלנו מחר. אני מצטער, אני לא יכול עכשיו, יש לי תיקים מעל הראש ואני מאוד עסוק. אבל הבטיחו לי שתעזור לי, פשוט מחר השימוע, רק כמה דקות מזמנך. גברת יקרה, אין לי כרגע זמן, אני נורא מצטער, התקשרי יותר מאוחר, אני באמצע עגומה. סליחה, אני בפגישה אצל פקיד השומה. תשמע, ממש בקצרה, רק רציתי לעבור על הטיעונים למחר. טוב. יאללה. רק... ביי. הלו? מועדון הגולף בקיסריה ידוע כבר שנים כגורם משמעותי בהתפשטות התופעה. 3 חברי מועדון שנפלו ברשת לקחו את ההתמכרות צעד אחד רחוק מדי. אנחנו למעשה משחקים פה כל היום, מהבוקר עד הערב, והחלטנו שבמקום שאנחנו ניסע הביתה ונחזור, החלטנו שאנחנו נתמקם פה בשטח, בנינו לנו אוהל נחמד, עדיף שנהיה פה כל הזמן, נעבור לגור פה. מה רע פה? סבבה, ים ממול, גם להתקלח מאחורה, טבח, גרוס, מסעדה. רק בלילה קצת צפוף, 3 באוהל, אבל לא נורא, לא מתלונן. יאללה חבר'ה, נראה לי הכדורים מוכנים. מישהו רוצה מידיום רר? דרך אגב, אשתי באה לבקר היום בערב, האוהל שלי. אמא שלי כל הזמן בגולף. אני כמעט ולא רואה אותה. כל פעם שאמא חוזרת מהגולף, היא מתחילה לספר על כמה שהיה לה טוב וכמה שהיא מצוינת. בשביל לראות את אמא שלי, הייתי צריכה להירשם לבית ספר לגולף. זה נראה לכם נורמלי? ברדי, תזדרזי קצת. אמא, קוראים לי אדווה. אמא, אני אוהבת אותך. אנחנו מתגעגעים אלייך. בבקשה תחזרי הביתה. ככל שעובר הזמן, נראה כי תופעת המכורים רק מתפשטת כמגפה ומגיעה כמעט לכל מקום.
לצערנו, תופעת ההתמכרות התפשטה לאחרונה אל כותלי בית החולים. דוקטור נחמה שרון הגיעה אלינו כשהיא סובלת מתסמינים מתקדמים של גולפטיטיס B. אנחנו ניסינו לבודד אותה משאר הצוות, אבל היא מנסה להמשיך ולהדביק את יתר הרופאים. יכול להיות שבזמן הקרוב מתוכננת פרוצדורה כירורגית להסרת המחבט מהיד, אבל אנחנו בהחלט לא בטוחים שזה יעזור. איזה שטויות שמדברים, אני לא יודעת מאיפה הם הקריצו את זה. ותלכי עם העיגולים ישר. אני רוצה second opinion. אני יכולה להפסיק מתי שאני רוצה, אני לא מבינה. כדי לטפל בתופעה הגדלה, הקימו עמותת גולפאים אנונימיים, קבוצת תמיכה מיוחדת, בה המכורים חולקים את ניסיונם ומציעים האחד לשני נחמה, ולו רק לשעה קלה. התחושה הזאת של מכור לגולף, זה שכאילו אני חייב להחזיק את המקל בידיים, אני חייב לראות את הכדור, אני חייב לבדוק את הכדור הזה. כשאני משחק, אז זו תחושה אדירה, אבל פתאום נגמר המשחק ואז אני הולך הביתה. ואין לי גולף, ואני צמרמורות, וזה אקרה, ורעידות אפילו, ממש רעידות. 10 שנים אני כבר בעניין הזה. אני חוזר הביתה, והילדים מסתכלים ורואים לי בעיניים שאני גמור. אני קם בבוקר, ב5 לפנות בוקר, ואני ממש בקריז כבר, כי אני חייב ללכת לשחק את הגולף הזה, ואני צריך את הגולף הזה כל הזמן. קוראים לי ישראל, ואני כבר 10 שנים מכור לגולף. אני לא יכול יותר, אני מכיר את זה, ישראל, אתה תעבור את זה ותהיה חזק. בכל יום בישראל יותר ויותר אנשים מתמכרים לכדור הגולף. התמכרות ללא דרך חזרה. יחד נוכל לעזור לאנשים האלו להאיר את ימיהם ולילותיהם. בפעם הבאה שאתם פוגשים אותם על קר הדשא, אנא, תנו להם יד, או לפחות תנו להם איירון 3 והצטרפו אליהם. כי את ההתמכרות הזו פשוט אי אפשר להפסיק, וההתמכרות שלהם היא ההתמכרות של כולנו. היום הזה ממש. אני בני שקד, ואני מכור לגולף. שמי יוסי קסיר, וגם אני מכור לגולף. אני מיכל, גם אני מכורה לגולף. היום אני אולי נרגש. אני רוני ואני מכור לגולף. אני אבי ואני הכי מכור לגולף. אני דוקטור נחמה שרון, וגם אני מכורה לגולף. תן לנו לחיות היום מההתחלה. תן לנו מההתחלה. אני אדווה ואני מכורה לגולף. ואז תראה שאני... אני איציק, גולף זה החיים שלי ואני מה זה מכור. אני אייל ואני מכור לגולף. לחיים.